אנחנו פה עם גלית גוטמן בקמפיין הקיץ של קרייזי ליין. רציתי לשאול אותך, איזה בגדים את הכי מתחברת מכל הקולקציה שראיתי? יש המון דברים שאני מתחברת אליהם, כי אני בדרך כלל, כשרואים אותי אז אני בשחור, ובקיץ אני צריכה ללכת עם דברים קצת יותר בהירים. יש פה מהכל. אני חושבת שזה פרט די ידוע, קשה מאוד למצוא אותי ככה בתמונות פפראצי ברחוב צבעונית יותר, אבל אני אוהבת המון דברים בקולקציה, כי יש משהו מאוד קלאסי בדברים של קרייזי ליין, וזה בדיוק הדברים שאני אוהבת ללכת איתם. אני ראיתי את התוכנית שלך בטבעת זו, זו תוכנית על זוגיות שהנחית. יש לך איזה טיפ לתת לי בתור מישהי שהיא נמצאת בזוגיות או לכל מישהי אחרת? אין לי טיפים. אני אף פעם לא נותנת טיפים, כי אני חושבת שכל זוגיות שנוצרת היא, יש לה חיים משל עצמה. אנחנו גם לא עשינו את התוכנית הזאת בשביל לתת טיפים. אנחנו צילמנו תוכנית שנותנת מבט למה שקורה אצל אנשים בבית. וזה, את יודעת, אפשר לקחת את זה למקום הטוב ולהגיד, טוב, יש לי קצת קשה לי, אבל גם לאחרים קשה, ואפשר גם, אני חושבת שזו תוכנית שאפשר ללמוד ממנה הרבה דברים. בעלך מצלם במקומות מאוד מסוכנים לפי מה שראיתי. כן, בעלי פחות דאגן ממני כנראה, לפחות על עצמו. לפני יומיים למשל היה לו צילום עם איזו יחידה בצבא, והוא היה תלוי על עזריאלי במשך שעה ומשהו. אז אני כזה שוכבת במיטה, קוראת ספר, עושה אמבטיה, יודעת שהוא תלוי במשך הרבה מאוד זמן. חוץ לעזריאלי, ורק שלא תקרה תקלה. נצחה עוד איזה כמה שנים. טוב, לסיום, מה התפקחת איתך הביתה מהקולקציה? משהו שהכי עשה לך איזה שהתחבר, למרות שהכל נראה יפה? שמלות, טוניקות, דברים, קולקציה מאוד יפה בעיניי.